לעניין הזה? תראה, אין ספק שהמשטרה העריכה שיהיו אלפים רבים, אולי עשרות אלפים שיגיעו לכיכר הערב. ומכיוון שיש מצב חירום בעורף, והמשטרה הודיעה לנו על ביטול, אני לא יודעת ממה היא חששה יותר מהחמאס או מהימין, לא ברור לי בשלב הזה, אבל כיוון שלנו יש אחריות לפחות על האנשים שאנחנו מוצאים לרחוב, החלטנו לבטל את ההפגנה. עם זאת, אני חייבת להודות שיש לי קושי עם החלטת המשטרה, סוג של אוזלת יד שלא מאפשרת חופש ביטוי גם בימים קשים. בעצם המשטרה אומרת לנו שקט יורים, אתם לא יכולים למתוח ביקורת על מדיניות המשטרה. זה ארגומנט שיהיה נכון למשך כל ימי לחימה. נכון, ולכן חשבנו שמצד אחד יש לנו ביקורת, אבל מצד שני אנחנו לא יכולים לקחת האחריות הזאת אם חלילה יהיה פיגוע כזה או אחר מצד כזה או אחר, ולכן החלטנו להעביר את ההפגנה למועד הראשון שיתאפשר. אני מקווה שזה יהיה בשבוע הבא. אוקיי. בוא נשמע ביחד דברים שאומר חבר הקבינט, השר יובל שטייניץ, בתוכנית המטה עם נדב פרי, באשר למה שקורה בשטח. הנה. לדעתי, אם חמאס ימשיך באש ויעצים את האש, ימשיך במתקפת טילים על מדינת ישראל למשך ימים ושבועות, בסוף לא תהיה לנו ברירה. אף אחד לא מתלהב מזה, אף אחד לא רוצה בזה, אבל בסוף לא תהיה לנו ברירה אלא להגן על עצמנו ולהכריע. להכריע משמע? להכריע משמע נצטרך לשקול ברצינות את האופציה של השתלטות מלאה על עזה למשך מספר שבועות, אולי חודש, חודשיים, להכריע את החמאס, לפרז את עזה מטילים ותעשיית טילים במו ידינו. באמצעות חיילינו. כן, ולצאת החוצה. כן, זה נראה שיותר ויותר שרים בקבינט ובממשלה אוחזים בדעה הזו. טוב, אני חושבת שזה קשקוש. אני חושבת שאי אפשר להביא להכרעה, אי אפשר לכבוש את עזה לחודש, חודשיים. המשמעות של כניסה לעזה, כיבוש עזה, כל הדיבורים על הרתעה אמיתית שלטון החמאס מחייב הישארות של שנה, שנתיים. אי אפשר, צהל לא יכול לכבוש את עזה? בוודאי שהוא יכול. יש לו, לא, מבחינת היכולת הטכנית, יש לו את הכלים. זו שאלה של מחיר ומה משיגים. מחיר בדם, בהרג, בפצועים משני הצדדים, גם לחיילי צהל וגם המשך ההרס בעזה. ולכן אני לא חושבת שזאת האופציה הראשונה. ובכל הכבוד לשר שטייניץ ולשר לנדאו ששמעתי אותו קודם לכן אצלך בשידור, מה לדעתכם לחשוב על אופציה אחרת? לא רק על אופציה של הסדרה מול החמאס. אם זה ייגמר בהסדרה מול החמאס, בשיחות בקהיר, כשהשיחות תחודשנה, אנחנו נהיה עדים בעוד, אני יודעת, שנה, שנתיים לסבב נוסף של אלימות. טפטופים, או איך שלא קוראים לזה. לא קוראים לזה טפטופים, סיכמנו כבר. הורדנו, זו הייתה דרישה להוריד זה מהלקסיקון. בצדק, האמת. אוקיי. ולכן מה שאני חושבת שבשיחות בקהיר צריך לעשות מהלך רחב מול הגורמים המתונים, דהיינו הרשות הפלסטינית ברשות אבו מאזן, לייצר מציאות מדינית אסטרטגית כזאת שמצד אחד נותנת מנופים כלכליים של... יש לך חמאס שדורש נמל בעזה. דרך הנמל, מה הוא יכניס לאחר תיכולים לדמיין. חמאס אומר, אם לא תענו לדרישות שלנו, נגביר את הירי. אולי זה לא מוצא הרבה אפשרויות, אלא להיכנס לעזה ולעשות את העבודה מרחוק. גם חמאס יודע שהוא לא יקבל עכשיו נמל בעזה. אבל אם אנחנו רוצים לייצר מוטיבציה לאנשים שלא להשתמש בטרור, אתה צריך לשחרר את הסגר, את המצור, את העוצר, ובמקביל מהלך מדיני להכיר בממשלת האחדות הפלסטינית. אבל ישראל כנראה לא רוצה להעצים את אבו מאזן, אז היא מנסה להגיע לאיזה סוג של הישגים עם החמאס. אני חושבת שזו טעות, צריך להעצים את אבו מאזן, לתת לו את הכוח. הכרה לממשלת חמאס פתח לא הייתה ברשימת הדרישות של חמאס, היו הרבה דברים אחרים. מה את מוכנה לתת כדי לסיים את הסיבוב הזה? אני חושבת שמה שצריך לתת, צריך לתת לשלטון בראשותו של אבו מאזן. מקסימום משגים לאבו מאזן, מינימום משגים לחמאס. לא לצאת למסע ומתן בקהיר מול חמאס? בוודאי שכן. אני דרך אגב גם לא מתרגשת שידברו ישירות כולם באותו חדר. אני לא מבינה את הדבר הזה. הוא יוצא מחדר אחד, נכנס לחדר אחר. כבר נתניהו ניהל מגעים עם החמאס, גם בעסקת שליט. לדבר תחת אש אגב, כשהירי של חמאס נמשך? אני חושבת שכדי לעצור את האש צריך גם לדבר עכשיו, לעצור דחוף את האש. נכון עשה נתניהו שהוא נסוג חד צדדית, אבל במקביל, ברגע שלא הולכים למהלך שהוא מהלך רחב, שיקבל אחר כך את גיבוי הליגה הערבית, את הגיבוי של הקהילה הבינלאומית, זה ייגמר בסרבנות הרגילה של ממשלת ישראל, ונהיה נדונים לעוד תקופה כזו של ירי וטילים ורקטות או מה שזה לא יהיה. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה. אלמוג בוקר איתנו מעוטף עזה, אלמוג...